הבנתי. ככה, שוב פעם, העניין של הערך מוסף, של הרצון, מה זה בעצם לחיות הרי? מה זה בעצם לחיות בעולם הזה? את מתכוונת לומר, למה את קוראת לחיות? אני, הכל בגוף לשם. לא, כי הקיר חי, הוא קיים. הוא קיים. והוא עושה רצונות, פעולות? לא. אז הוא פחות קיים בגלל זה? לא. אוקיי, אז זה לפי מה שאת מגדירה קיים, ורוד וחי זה רצונות. כן, לפי מה שאני מבינה את החיים, לפי מה שגידו אותי, לפי מה שחינכו אותי, לפי תפיסת העולם שלי. אוקיי, אז מה השאלה? מה את מנסה להבין? או שזה בעצם התשובה אחלה? לא. כן ולא. אז מה השאלה? אני אשאל את זה יותר גדול ממה שהתכוונתי לשאול את זה. מה קורה אחרי שאני מבטלת את כל הרצונות? כאילו זה לא, אתה לא מגיע, זה לא חוזר לך לנקודה שהרצונות האלה שוב הם כן הם אלה שמנהלים אותך והם כן אלה ש... כאילו, מה יש בלי רצונות? מה את רוצה שיהיה? איך רוצה, איך להשתמש ברוצה ברצונות? איזה תשובה את רוצה שאני אתן לך? זה הכוונה. אני אגיד לך מאיפה הכל נובע לי, מאיפה השאלה נובעת לי. כי לי יש תחושה, לי יש הבנה לגבי רצון שהוא משהו שהוא חיובי. משהו שהוא מניע, הוא משהו שמאפשר לי להשיג את זה. אני מסכים איתך. אוקיי. רצון זה חיובי, נכון? אוקיי. אז אני אומרת, כדי באמת להצליח לקיים רצון, להגשים רצון בשבילי, אני צריכה להיות בתוך הרצון. זה מה שאני הבנתי עד היום. אוקיי. ככל שאני אהיה יותר בתוך הרצון, ככה יש לי סיכוי יותר גדול להגשים אותו. נכון. זה שיש לי סיכוי... או ככה יש לך גם סיכוי יותר גדול להתאכזב ממנו. זה שיש לצידו סבל, ככל שאני נותנת לו יותר מקום, כי ככל שאני נותנת לזה יותר מקום, החוסר, כאילו, עכשיו החוסר תגדל לי, כאילו, זה נכון. יש לך גם יותר סיכוי להיפגע ממנו, להתאכזב ממנו, ללחץ ממנו, לחוס ממנו. זה באופן שונה. אני מאמינה שבסופו של דבר, אם יש לך... ככה זה אצלי היה. אם אני רוצה משהו, אני רוצה אותו מספיק זמן, ובכל זאת, כאילו, בעקביות, כאילו, והוא לא משתנה לי, הוא מגיע, זה קורה. זה אז? מה את באה לומר בזה? מה, אני באה לומר בזה שחלק מהעניין לא להיות בסבל, הוא כאילו להנמיך את הרצון. הוא להנמיך את הרצון. להנמיך. להנמיך. אוקיי. אוקיי. אבל אם אתה נניח את הרצון, כאילו, אתה מקטין גם את הסיכוי שהוא יקרה, או לפחות שיקרה בזמן זה כבר. נכון. אז? אז זה הפלונטר שלי. יש פה הרבה שאלות, מילו, יש פה הרבה... יש קודם כל בכלל להיות ברצון, זאת שאלה קשה. את רוצה שאני אסביר לך את הפלונטר? כן. אוקיי, היא אומרת כזה דבר, בן אדם נגיד מפחד שלא יהיה לו? משנה. כסף נגיד. אז הוא אומר, אוקיי, מה אני אעשה במקום לעבוד כל כך קשה? אני אשכנע את עצמי שאני לא צריך כסף, נגיד. אז הוא מחדיר לעצמו למוח, אני פחות רוצה כסף, פחות רוצה כסף, פחות רוצה כסף. אז מה שקורה, שנוצרת בעיה חדשה, כך שבגלל שאתה פחות רוצה כסף, אתה פחות מתאמץ, ואז אתה מגדיל את הסיכוי שלא יהיה לך כסף, ואז אתה בבעיה עוד יותר קשה. נכון? כן. פעם, אם נגיד את דוגמה, אתה בחרדה שלא יהיה לך כסף. אז הוא אומר לך, אין בעיה, בוא תחשוב במוח שאתה לא צריך כסף, ואז אתה פחות רוצה כסף. אבל אז אם אתה פחות רוצה כסף, אז יש סיכוי עוד יותר גדול שלא יהיה לך. אם אתה פחות רוצה, אתה גם לא תעבוד ולא זה, ויהיה לך על הרצפה, אתה לא תתקוף למי, ואני בשביל מה, אני לא רוצה את זה. אוקיי, ואז יש יותר סיכוי שלא יהיה לך, אז יש יותר סיכוי שאתה תסבול מזה שאין לך כסף. נכון? אתה כאילו, אתה מקטין את הרצון, אז אתה כאילו חי בשביל... כמו בן אדם, נגיד שיש לו חרדה, נגיד שהוא מפחד להיכשל במבחן, אז אומרים לו, טוב, בוא תבין שזה לא משנה אם תצליח או לא, וכולי וכולי. פה מתאים את הרצון, פה זה חיובי. כן, לא. מה שקורה, שהוא אומר, טוב, אז לא אכפת אם אני אצליח במבחן או לא, אז הוא גם לא לומד למבחן. מרגע, אם זה לא משנה, אז למה ללמוד? אז הוא נכשל במבחן. אוקיי. אז זה היה קונפליקט. נכון. אז הבן אדם אומר, אז אני לא יודע מה לעשות. אם אני לא אפחד שיקרה לי דבר רע, נגיד שבן אדם מפחד שיקרה לו דבר רע. אז הוא אומר לעצמו, אין בעיה, אני פחות יפחד שיקרה לי דבר רע, נגיד, לא אכפת לי שיקרה לי דבר רע. אבל אם אתה אומר לא אכפת לי שיקרה לי דבר רע, יש סיכוי יותר גדול שיקרה לך דבר רע. כי אתה לא מוכן. כי אתה לא מכין את עצמך לפעמים. אתה לא מתגונן. נכון, בדיוק. אז לכאורה, אז הבן אדם אומר, מה עדיף לי? לפחד יותר מה רע? נגיד שבן אדם אומר, אני מפחד שיקרה לי דבר רע. אז מה עדיף לו? לפחד יותר מה רע כדי להקטין את הסיכוי שיקרה לו דבר רע? או לפחד פחות מה רע, אבל אז הוא מגדיל את הסיכוי שיקרה לו דבר רע. זה...
את הקונפליקט שלך, אחד מהם. נכון? אתם הפנתם את השאלה? נגיד מה אני מפחד שיקרה דבר רע. יש לו אופציה אחת להגיד, אוקיי, אז אני אפחד עוד יותר. אז אני אקטין את הסיכוי שלי דבר רע. והאפשרות שלה להגיד, לא, אני, אבל יש לזה את החיסרון, כי אז אתה מפחד יותר. אפשרות שלה להגיד, אני אפחד פחות, אבל אז אני מגדיל את הסיכוי שלי דבר רע. כאילו פה אני לומדת שהרצון הוא משהו שאני צריכה ללמוד לשחרר אותו כי הוא באוחרי, כאילו. זה מה שאני לומדת. מי אמר לך את זה? את צריכה לדעת לשלוט בו. שאם את רוצה את מחזקת אותו, אם את רוצה את מחלישה אותו. אני אחזור על זה עוד פעם? הבנתי. עוד פעמיים, עוד שלוש, עוד חמש, מאוד, אני מסביר לך. אבל אני הבנתי ממך. את לא צריכה לשחרר אותו. יש מה רצית להבין, אני מסביר לך מעכשיו בפירוש. את צריכה לדעת לשלוט בו. שאם את רוצה את מחלישה, את רוצה את מחזקת. אבל איך אני יכולה להימנע ממניפולציה שאני עושה על עצמי? כן, אבל לפני שאנחנו עוברים נושא, קודם כל מה עדיף? עדיף שתחזק את הרצון שלא יהיה לך רע כדי שלא יהיה לך רע, או שתחליש את הרצון, אבל אז אתה מגדיר את זה. להיות ברצון. לא נכון, עדיף להחליש את הרצון. מה שאתה רוצה. מי החליט שזה עדיף? אולי עדיף ההפך. גם וגם, מה שאתה אומר. לא, מי גם וגם? אני רק אמרתי שאלה, לא אמרתי כלום עדיין. מה השאלה? מה השאלה? מה גם וגם? מה עדיף? יש לך נגיד פחד שלא יהיה לך רע. לא, אבל זה דופק אותך משני הצדדים אותו דבר. לא, אבל יש פעם... נגיד שאתה מפחד שלא יהיה לך רע. נגיד, אפשרות אחת, שתפחד, וזה עושה לך רע שאתה מפחד מזה שלך, אפשרות אחת תפחד עוד יותר, ואז אתה תעשה לעצמך מספיק הגנות, אפשר להגיד, אתה תעשה מספיק הגנות כדי שלא יהיה לך רע, ואז תפסיק לפחד שלא יהיה לך רע. אפשרות שנייה, אתה אומר, לא, אני פחות יפחד שיהיה לי רע, אבל אז אתה מגדיל את הסיכוי שיהיה לך רע, כי אתה פחות מפחד, אתה לא מגדיל את עצמך, אבל זה עכשיו סיכוי שיהיה לך רע שגם לא יכול להיות לך קודם. ואתה אם נגיד בן אדם מפחד שיהיה לו רע, אבל הוא נגיד לא מפחד להידרס, נגיד פחות, הוא אומר, אני ניזהר, נגיד, אבל אם הוא נגיד טוב, אני אשכנע את עצמי שאני לא מפחד שיהיה לי רע, עכשיו יש סיכוי שיקרו לך דברים רעים שגם קודם יכולו לקרות לך, כי אתה לא מפחד שיהיה לך רע. אז מה עושים? מה עדיף? מה עדיף? חזק את הרצון ולהחליש אותו. השאלה היא מה רוצים. מבחינת הרע, יש בנושאים מסוימים. רוצים לסבול כמה שפחות. בנושאים מסוימים להחליש יותר. באמת? לא נכון, לסבול כמה שפחות זה לחזק. אתה סובל אבל מהרצון, אתה סובל מהרצון עצמו, הוא צריך לסבול. לא, אתה סובל מזה שאתה לא רוצה מספיק להגן על עצמך. גם וגם, למה לא? אז מה עדיף? מה עדיף? ושניהם אתה סובל בכל מקרה, אז מה עדיף? זהו זה. אבל שניהם אותו דבר, אם אני יותר מדי אחזק אותו, אני אגיע לאותו מקום, כמו שאם אני אחליש אותו. את הבנת השאלה? כמו שאני אחזק אותו יותר, בסוף אני אתחלש. אז איכשהו בסוף אני אגיע ולאותו מעגל. בא בן אדם, חושב שיש לו ערך עצמי נמוך. למה? כי הוא לא הצליח וכו' וכו' וכו'. ואז אומרים לו, יש שתי אפשרות. אפשרות אחת שאני אשכנע אותך להתאמץ יותר כדי שתצליח. אפשרות שנייה, שאני אסביר לך שזה לא משנה שאתה לא מצליח. אם הוא יתאמץ יותר להצליח, יש סיכוי יותר גדול שהוא ייכנס לחרדה מזה שהוא לא מצליח. או שהוא הצליח. או שהוא הצליח, אבל יש גם סיכוי, יש גם את הסיכון שהוא עכשיו ייכנס לחרדה מזה שהוא לא מצליח. אפשר להגיד לו, תודה למה אתה כישלון בחיים, כי לא מספיק חשוב לך להצליח. למרות שאתה בחרדה וזה לא מספיק חשוב לך, אני אשכנע אותך שלהצליח זה חשוב מאוד, אז אתה בטוח תצליח. אבל מצד שני זה מגדיל את החרדה, זה מגדיל את תחושת הכישלון. מצד שני אפשר להגיד לו, בוא נסביר לך שלהצליח זה לא חייב. אתה אוהב את עצמך איך שאתה. אז מה קורה, הוא אוהב את עצמו איך שהוא, ואז הוא אוהב לו חשב לעשות כלום, ואז הוא עוד יותר חושב שהוא כישלון. הוא אומר, כן, אפילו מה שעשיתי קודם אני כבר לא עושה. למה יש לו חרדה? למה יש לו חרדה? כי יש לו רצון. אז הוא אומר, אוקיי, בוא נוריד לך את החרדה, נחליש לך את הרצון. אז גם אין לו מוטיבציה, אין לו מוטיבציה, עכשיו יש יותר סיכוי שהוא לא ישיג את הרצון. נכון, זה לופ, זה לופ. אוקיי. נכון. אבל התשובה פשוטה, כן? בבקשה. התשובה מאוד פשוטה. כמה זמן? ככה זה נלך את התשובה. השאלה היא, אפילו מי ששואל את השאלה לא שם את השאלה. ברור. טוב, מה אתה אומר? תשובה פשוטה, ברמות. אני אומר שזה המשחק, אם תלך לצד אחד. כן, תסביר אתה. אני אומר שזה המשחק. אם אתה מבין את זה קודם כל, אז אתה משחק עם זה. אם תלך לצד אחד רק... מה זה אומר? תסביר. אם תלך לצד של... נגיד, רק תחשוש ורק תפחד. אז בסופו של דבר, כאילו... אם תלך על זה בכל הלב... כן. אז? אני מניח שתיעלם, אני לא יודע את זה. אוקיי. וככה לצד השני, כאילו, אם תלך עד הסוף עם צד אחד, אז או שלא אכפת לך מכלום לגמרי ואז תיעלם, או שתפחד כל כך, שהכל גם יעלה כנראה, גם אני לא... אוקיי, וצד שני? צד שני אמרתי.
עכשיו מה, יש את הקטע של המשחק. לא, ואם תחליש את הרצון? אם אתה מחליש אותו, אז אתה בסוף גם נעלם, הרצון נעלם לך, אתה לא כל כך מכירים. המשחק מפסיק, המשחק הוא שאתה ביניהם. אם אתה רואה את זה גם, אז אתה לא נלחץ כל כך מזה שאתה דואג לעצמך, אתה גם דואג לעצמך, וגם, כאילו, גם נזהר והכל, לא נכנס לך אדם מדי, וגם איפה שאלות שאתה לא רוצה, אז אתה אומר, אוקיי, פה פחות אכפת לי. פה אתה בוחר, פה אכפת לי, אני הולך על זה, ואני יודע שיש בזה דאגה, פה פחות אכפת לי, אני לא הולך על זה, ואני ארגיש לא אכפת לי. מי רוצה להוסיף? אני חושבת שבמה שלא תלך, יש לו פלוסים ויש לו מינוסים, במה שלא תבחר. כן צריך, כאילו, כמו שאמרת, לשחק את המשחק. זה לשחק את המשחק ולעשות בחירה. ומה עדיף עכשיו? בן אדם בא ויש לי חרדה, מה עדיף? אם אתה מדבר ספציפית על חרדה, אם ספציפית על חרדה, עדיף כל האמצעים כשרים להחליש חרדה. חרדה היא לא דבר שיכולה להעדיף. אבל אם היום יש לו חרדה, ועכשיו הוא פחות ירצה את מה שהוא רוצה, זה גם מגדיל לו את החרדה. נגיד בן אדם מפחד שיפטרו אותו, אז אומרים לו בוא נשכנע אותך שלא אכפת לך שיפטרו אותך. אוקיי. Okay. אבל אז אם לא אכפת לו שיפטרו אותו, זה מגדיל את הסיכוי שיפטרו אותו. זה פחד שזה גם מגדיל את הסיכוי, נכון שעכשיו אני פחות מפחד, אבל גם הסיכוי שזה יקרה גדול יותר. נכון שיש בזה גם את זה, אבל זה לא בהכרח. אם הוא לא רוצה להתפטר, אז... יכול להיות שהוא ישתחרר מזה לגמרי, ואז זה לא יהיה... תגיד שבן אמר, אני פחד שיפטרו אותי, יש שתי דרכים לעזור לך, בוא נפחיד אותך עוד יותר שיפטרו אותך, ואז אין מצב שיפטרו אותך, כי אתה עושה בדיוק מה שצריך. למה בן אדם מפחד? תבינו, למה בן אדם מפחד? בן אדם מפחד משתי סיבות, כי הוא לא רוצה שמשהו יקרה, וכי הוא חושב שאולי זה יקרה, נכון? הוא לא רוצה שזה יקרה, והוא חושב שאולי זה יקרה. עכשיו, אם תחליש את הרצון, אז אתה פחות מפחד שזה יקרה, אבל אתה מגדיל את הסיכוי שזה יקרה. נכון. אם תחזק את הרצון, אתה יותר לא רוצה שזה יקרה, אבל יש פחות סיכוי שזה יקרה. ככה שבכל מקרה הגעת לאותו, כאילו נשאר לדבר אותו מצב כמו קודם. למה? אם חרדה, אותו דבר. אותו דבר. נסביר עוד פעם? בן אדם מפחד משני גורמים. אחד, כי הוא לא רוצה שהדבר יקרה. שתיים, כי הוא חושב שיש סיכוי שזה יקרה. אם נגיד אתה אומר, מה הסיכוי שזה יקרה מ-1 עד 10? 6. כמה אתה לא רוצה שזה יקרה מ-1 עד 10? 6. 6. כמה אתה מפחד? 36. בסדר? יפה. כמה סיכוי שזה יקרה? כמה סיכוי, כמה אתה לא רוצה שזה יקרה, זה העוצמה של הפחד, עד כאן זה הגיוני? כן. כמה אתה חושב שזה יקרה? כמה אתה לא רוצה שזה יקרה? זה שניהם ביחד משקללים את העוצמה של הפחד, יפה. ואם אנחנו נחליש את כמה אתה לא רוצה שזה יקרה, נשכנע אותך שלא משנה שזה יקרה. לכאורה, החלשנו. ומצד שני, הגדלנו את הסיכוי שזה יקרה. אז מה עשינו? אם אנחנו נגיד, טוב, בוא נפחיד אותך עוד יותר שאתה לא רוצה שזה יקרה, אז לכאורה העלינו את הרף שאתה לא רוצה שזה יקרה, אבל גם הקטנו את הסיכוי שזה יקרה, כי אתה תתאמץ יותר. אז עוד פעם, אז נשארנו באותו מצב. אז מה עושים? מה התשובה לזה? מישהו הבין את זה? אתה הבנת? אוקיי, בסדר, בסדר, בסדר. את הבנת? תסבירי, תסבירי. אין בעיה. אתה הבנת? מה אתה הבנת? הבנתי שאם למשל רוצים לפטר אותי, אז יש שני גורמים. אחד, זה הפחד שאני מפחד ממה שקורה. יש לי את הנקודה כמה אני רוצה ומה יכול לקרות. אז אם אני... במטה, מה יוצר את עוצמת הפחד? אחד, כמה אתה חושב שזה יקרה? אחד, כמה אני חושב שזה... כמה הסיכויים שזה יקרה. נכון, וכמה אתה לא רוצה שזה יקרה? מה המשך אתה אומר? זה לא מסובך. לא, זה לא מסובך. מה זה פחד? שני חלקים. מה הסיכוי שזה יקרה? מסוים. כמה אתה לא רוצה שזה יקרה? X. זה אומר כמה אתה מפחד. ככל שאתה יותר לא רוצה שזה יקרה, וככל שאתה חושב שיש יותר סיכוי שזה יקרה, ככה אתה מפחד יותר. עכשיו, אם נגדיל את... אם נגיד לך בוא תחליש את הרצון שלך, אז במילה, אז מה אם תאים, למה תסביר לי, כי אם נחליש את הרצון אז, לכאורה הוא פחות מפחד, אבל מצד שני, זה מגדיל את הסיכוי שזה יקרה. אם נגיד בוא תחזק את הרצון שלך שזה לא יקרה, לכאורה זה מפחיד, אבל מצד שני להתאמץ יותר, אז יש פחות סיכוי שזה יקרה. ולכאורה, הגענו לאותו מצב. אז מה האמת? שזה באמת אותו דבר. אלא מה? הכל נובע מזה שהבן אדם לא הולך עד הסוף. זה הבעיה.
אם אתה אומר, אני מחליש את הרצון לגמרי, אז לא משנה שזה גדל הסיכוי שזה יקרה. אם אתה אומר, אני מחזק את הרצון עד הסוף, אז כבר זה בכל מקרה לא יקרה. למה? הייתה מישהי שאמרה, אם אני רוצה משהו עד הסוף, זה קורה, נכון? נכון. יפה, אני מסביר לך משהו פשוט. אני מסביר משהו פשוט. נגיד שבינם יש לו פחד, נגיד, פחד ממה? נגיד שלא יהיה לו כסף, נניח. עכשיו, אם אתה תחזק... עכשיו, איפה פה הבעיה מתחילה? שאתה מחליש את הרצון, אבל לא מספיק, כאילו לא עד הסוף. זאת אומרת, אני פחות רוצה כסף, אבל עדיין רוצה. בגלל שאתה פחות רוצה, יש פחות סיכוי שיהיה לך, ואז בגלל שאתה עדיין רוצה, לכן רע לך מזה שאתה פחות רוצה. בגלל שאתה עדיין רוצה... כן, זה עדיין קיים בנזר שם. כאילו, אם היית אומר, אני לא רוצה בכלל, אז מה אכפת לי שיש פחות סיכוי, אבל אני לא רוצה בכלל? הבעיה מתחילה בזה שאתה מחליש את הרצון, אבל לא עד הסוף. אוקיי. בדיוק, כי אם אתה אומר, אין בעיה, יש לי רצון, נגיד שלא לי כסף, אני מבטל אותו לגמרי. שכסף לא מעניין בכלל. אז מישהו יכול לך, אתה יודע, עכשיו בגלל שאתה לא רוצה כסף, אז לא יהיה לך כסף. בכלל. אז מה? לא אכפת לי, לא רוצה אותו בכלל. איפה הבעיה? שאתה מחליש את הרצון, אבל אתה עדיין משאיר ממנו קצת. אז שאתה משאיר ממנו קצת, אז עכשיו החלק שרוצה קצת, הוא סובל מהחלק שרוצה פחות. יש לך חלק שאומר, אני עדיין רוצה. ואז הוא אומר, כן, אבל החלק שלא רוצה מקטין את הסיכוי שאני אמנה את מה שאני רוצה. שאלה אם מבחינת סבל... רגע, את הבנת. זה אותו דבר, ואז אתה סובל אותו דבר בעיקרון. אתה רק מדי פעם מגוון וכאלה, אבל בעיקרון בסוף זה אותו דבר. עוד פעם, אתה פחות רוצה משהו, אבל אתה עדיין רוצה אותו. כי לא הלכת עד הסוף. אתה פחות רוצה את הכסף, אבל אתה עדיין רוצה אותו. בגלל שאתה עדיין רוצה אותו, לכן החלק בך שלא רוצה אותו יותר, לא אכפת לו, אבל החלק בך שעדיין רוצה אותו, אומר וואלה, אבל עכשיו בגלל שאני פחות רוצה אותו, יש פחות סיכוי שלי, ואני מפחד עוד יותר. אותו דבר הפוך. אם אתה תרצה את הכסף עוד יותר, אז אתה תשיג אותו או שלא תהיה קיים. כי אם אתה ממש הכי תרצה בעולם, יהיה לך אותו. אז גם לא תפחד שלא יהיה לך אותו. הבעיה היא שאתה רוצה אותו יותר, אבל לא רוצה אותו מספיק, ולכן אתה לא מתאמץ מספיק, ולכן לא בטוח שיהיה לך אותו, ולכן נדפקת מזה שאתה רוצה אותו, ולא בטוח שיהיה לך אותו. עוד פעם, בקצוות אין בעיה. אם תחליש את הרצון עד הסוף, או תחזק אותו עד הסוף, אין בעיה, איפה הבעיה מתחילה, שאתה מחליש אותו, אבל לא סגור עד הסוף. מחזק אותו, אבל לא עד הסוף. זה הבעיה. אבל אם אתה רוצה גם וגם, אפשר? כאילו, אתה אומר שאי אפשר, אבל... או שלא תבצע את הפשע, או שתבצע אותו בצורה מושלמת. אם אתה עושה אותו חובב, אני הלך עליך. זהו. זה מה יש, או שתציית למלך, או שתחסל אותו. אם אתה לא מציית לו ולא מחסל אותו, הוא יחסל אותך. אבל העולם לא קיים בזכות זה שאתה... העולם לא קיים בזכות זה שאתה עושה חצי-חצי. נכון, נכון. והמשחק זה שאתה קצת מחליש אותו, קצת מחזק אותו, קצת פה, קצת שם. אבל אם אתה רוצה להיפטר מהפחד, אז אתה צריך ללכת לקצה, או שתוותר על הרצון לגמרי, או שתרצה את זה עד הסוף. השאלה שלי, בהמשך לזה, כאילו, יש משהו אחד שאני לא חשבתי עליו עד הסוף, אבל נראה לי שכשאתה בתוך הרצון עד הסוף, עדיין יש לך סבל שהוא יותר גדול מלהיות בערך. מה? אם אתה רוצה משהו עד הסוף, אתה רוצה אותו עד הסוף, כן, בטוטליות, כאילו. זה אומר שכל כולך, כל המשאבים שלך, כל המחשבות שלך, בתוך הרצון הזה. ואז יש לך אותו. בסוף אתה משיג אותו. לא, לא בסוף. כשאתה רוצה אותה עד הסוף, באותו רגע יש לך אותו. אז פה אין לך סבל. נכון. אז פה מה? לרצות, אין סבל. לרצות משהו עד הסוף, זה אומר שאת לא מסוגלת לדמיין את עצמך בלעדיו. אם את מסוגלת לדמיין את עצמך בלעדיו, אז את לא באמת רוצה אותו, לא מספיק רוצה אותו. אם את לא יכולה לדמיין את עצמך בלעדיו, אז את תמיד תהיה איתו. כי המוח לא יכול להכיל את זה שאת בלעדיו. אפשר לשאול עוד שאלה? אני מתקדם את זה לא עוד זה? אז מה עם הספק? כאילו, איך מקודמים עם ספק? ספק של מה? ספק של להצליח. ספק של מקנן. איזה ספק? ספקות בכלל לגבי החיים, ספקות כאילו לגבי הרצונות שלך, ספקות לגבי הצלחה, כאילו ל... מה זה אומר? תסבירי דוגמה, איך זה קשור גם כן? זה קשור להצליח להשיג את הרצון. כאילו, אתה... אני. נו, מה איתו? כן.
דברי. רגע אחד אני יכולה לראות איך אני עד הסוף, כן, אתה מדבר איתי על להיות ברצון עד הסוף, וכאילו יש לי את הזיק כזה, ואז שנייה אחרי זה... אבל אם את איתו עד הסוף יש לך אותו, לזיק על הציר שלה, זה כאילו אני יכולה לחוש את התחושה הזאת של הרצון עד הסוף, אבל זה ישר כאילו... נוזל לי, נוזל לי. מאבדת את זה כי ספק נכנס לשם. אני לא יודעת איך להגיד אותו. אבל תראה, אבל אם תרצי משהו עד הסוף, גם זה לא ייתן לך שום דבר. למה? כי אז תשיגי אותו, ואז מה זה נתן לך? יבוא הרצון הבא. לא, אבל בעיקרון את לא תוכלי יותר ליהנות ממנו. אם נגיד תרצי משהו עד הסוף ותקבלי אותו, אז נגמר לך, אז כבר הוא לא מעניין אותך יותר, ויתפרש לך אותו. ואז יבוא הרצון הבא. נכון, אז מה את אומרת בעצם? מה את שואלת? מה את אומרת? היא רוצה להיות בטוחה בעצמה. אני אומרת בטוחה במשהו מדעי. איך לי לא דיברתם? ככה או ככה? לא. זה מה שאת שואלת? לא. אולי זה מה שאת שואלת ואת לא מבינה שזה מה שאת שואלת. אז תסביר לי מה אני שואלת. אז מה את שואלת? תסבירי. לא, מה שאני שואלת זה דבר אחר. כן. אני חושבת שזה דבר אחר. אני מסייגת את זה. כל משפט עצמך זה. כל מחשבה, כדי באמת להצליח להיות בקצוות, כמו שאתה אומר, כן. לא משנה אם זה למעלה או למעלה, כי נכון. מי שמאלה, לא משנה. נכון, זה הגיע ויעבור על אותה נקודה. אוקיי. זה מקום שבאמת אתה מצליח, אני מצליחה, למדר ולא לאפשר לספקות להתגלה. ואני לא יכולה למצוא מילה אחרת חוץ מספק. משהו שמערער לי את הביטחון בדבר, משהו שכאילו חוסר ביטחון, מיליון דברים. אז מה השאלה? איך אני מתמודדת עם זה? זה שמה, מה את רוצה שיהיה? להתגבר על הספק, אני רוצה להתגבר על הספק. את רוצה להתגבר על הספק? מה הרבה ספק? הבעיה היא שיש לך ספק אם את גם רוצה להתגבר על הספק, זאת הבעיה. הבטוחה שאת רוצה להתגבר על הספק, תתגברי עליו. לא. וזאת הבעיה, שאת אומרת, אני רוצה לצאת מהספק, אבל אני בספק אם אני רוצה לצאת ממנו. אוקיי, נכון. או במילים אחרות, את לא באמת רוצה לצאת ממנו, לכן את בטוחו. כי כל דבר, כי בכל רצון שאתה רואה, כשאני רואה, אתה רואה גם את הטוב שבו וגם את הלא טוב שבו. זה מה שאני רואה. כשאני מסתכלת על כל דבר בחיים, כן? אני רואה גם את היתרונות של זה ואיפה זה מקדם אותי, וגם את הדברים הלא טוב, כאילו, זה מה שאני רואה. אם תצאי מהספק, גם ייגמר לך המשחק. אבל המשחק שלך כל החיים בגלל הספקות, כי את לא יודעת מה את רוצה. אם תדעי מה את רוצה, יגמר לך משחק. תשיגי את זה ונגמר המשחק. נכון, נכון. לכן המשחק מתקיים בזכות זה שאת בספק. אז את רוצה לצאת מהספק. את רוצה לצאת מהספק, אם תצאי מהספק, לא יהיה לך משחק יותר. כן, אבל אין לי בעיה, תן לי לצאת מהמשחק. מה? לא רוצה להיות במשחק. אז תצאי. אני לא יכולה ואני לא מצליחה... תראה, מה זה הספק? בלב שלם את לא רוצה יותר את המשחק, בלב שלם. לא רוצה יותר את המשחק בשום פנים ואופן, לא רואה אותך כלום. בלב שלם. מה זה לא מעניין אותי כלום? אני לא אומרת שלא מעניין אותי כלום. אז אתה לא רוצה את המשחק. לא. מעניין אותי להיות מסוגלת לעשות בחירה ולהיות שלימה איתה עד הסוף. זה מעניין אותי, זה מבחינתי לצאת מהמשחק. אוקיי, ואת רוצה בלב שאת רוצה עד הסוף, האם את בלב שלם רוצה לעשות בחירה ולהיות שלמה איתה עד הסוף, כי את באמת רוצה להיות שלמה בבחירות שלך? כן, כן. אני אהבה, זה שם המשחק אצלי. אבל אם את תהיה שלמה עם הבחירות שלך, עוד פעם לא יהיה משחק. אין לי בעיה שלא יהיה משחק. כאילו, כרגע עכשיו בנקודה הזאת. יפה, זה לא מספיק במאה אחוז, כרגע עכשיו. לא, לא, אני רואה, כי בתפיסה שלי, בהבנה שלי, פה בחיים, כן, פה בחיים, משיגים במאה אחוז את מה שרוצים במאה אחוז. ומשיגים בשלושים אחוז את מה שרוצים בשלושים אחוז. אם רוצים 70%, משיגים את 70%. כמה במשחק וכמה את לא? כרגע בחוויה שלך? גם. כמה? נגיד באחוז, סתם. 50-50? לא, 100 ו-0 אני. כמה את בתוך המשחק? 100 ו-0, או שאני ב-100% בתוך המשחק? כרגע, מה את חובה? עכשיו אני מחוץ למשחק. את מחוץ למשחק? אז למה את רוצה לצאת ממנו? 50-50, אז למה את רוצה לצאת ממנו? לא, אני בהתבוננות, אני בהתבוננות, אני מסתכלת על זה, אני לא מרגישה שאני חלק ממנו, אני לא מרגישה שאני... אז למה לך לצאת ממנו? אז את כבר בחוץ, למה לך לצאת ממנו? מה עושה את בחוץ? אבל שפעם זה כאילו, זה לא משהו שהוא...
באופן כללי, כמה את חווה שם מחוץ למשחק, וגם את חווה שם בתוכו? בתוכו אני 70%. את יודעת למה? כי את 70% רוצה להיות בתוכו. אם תבדקי טוב טוב, תראי שאת יותר רוצה להיות בתוכו, מאשר לצאת ממנו. למה הוא מגניב כזה? כי התפיסה שלי של המשחק, כאילו, אולי לא נחק, כאילו... וזה מה שאת רוצה. זה מה שאני יודעת. זה מה שאת רוצה, אבל... זה מה שאני יודעת, זה מה שאני רוצה. לא, הפוך. יותר ממה שאת רוצה, זה מה שאת יודעת. הפוך. אמרתי שאני רוצה? כן. הרי האינפורמציה קיימת, אני לא רוצה לדעת אותה. אתה אומר, יש פה משחק מגניב, אל תרסו לי אותו. זה לא מבין. אבל אני לא... זה מה שאני אומרת. אני אומרת שכל דבר שאני מסתכלת עליו בחיים, אני רואה גם את הטוב שלו וגם את הרע שלו. וזה מה שגורם לי... פה יש לי את הרצון ויש לי את הספק. כשאני רואה את הטוב שלו, זה הרצון. אז מה את רוצה בעצם? מה את אומרת? מה את רוצה בעצם? את מבינה שאת מקבלת, את מבינה שכרגע יש לך בדיוק את מה שאת רוצה? את מבינה שאם בבוקר את חווה את עצמך 70% במשחק ו-30% שזה לא משנה לך, ובגלל שאת 70% רוצה להרגיש ו-30% את לא רוצה, את רוצה שזה לא ישנה לך? כאן אני רוצה. אני אסביר לך שאת מקבלת בדיוק את מה שאת רוצה. תבינו, השיחה הזאת היא מראה לך שאתה לא באמת רוצה בלב שלם להחליש את הרצון, אתה לא באמת בלב שלם רוצה לחזק את הרצון. אתה רוצה שגם לרצות וגם לא לרצות וגם פה וגם שם. את באמת מוכנה לוותר על כל הטוב שיש בחיים? הלך אותך שום חוויה כיפית בחיים. עם כל הזיכרונות הטובים שלך ימחקו. עם כל הדברים הטובים שאי פעם יכולים לקרות לך לא יהיו יותר. זה היה כשאתה עושה את המשחק? כן. זה מוות. נכון. אבל לא, אבל זה יותר גרוע, כי זה גם לא לחזור אף פעם. לא לחזור אף פעם, היה לשמוע ממש מגניב. אוקיי, את רוצה את זה? המגניב. כאילו... אם את באמת רוצה, אם באמת בלב שלם את לא רוצה כלום, אז כבר יצאת במשחק בכל מקרה. יש בי גם את החלק הזה, יש בי את זה. יש בי לא את ה... לא חלק, מה את רוצה? את תחליטי בסוף. איזה שאני אסברה לך, יש בי מאבקים. תקשיבי, תקשיבי, את המפקדת. יש לך עסק ועובדים בו שני עובדים. עכשיו, הם אומרים לך מה לעשות. ואחת את אומרת לו ככה, השאית אומרת לו תעשה הפוך. את אומרת, אומרים לך, אבל מה לעשות? את אומרת לעובד שלך, תראה, נגיד שזה עובד לך, את אומרת לו, תראה, יש בי גם רצון שתעשה ככה, אבל גם רצון שתעשה הפוך, אומר לך, אז מה לעשות? בדיוק. אז מה את רוצה? אז מה את רוצה מהמציאות? לא יודעת, זה מה שאני אומרת לך. אבל אם תכירי, יפה, אבל אם את לא יודעת, אז אין בעיה. כי זה אומר שהמציאות ממורה להתאים לך איך שהיא. אם נגיד בלא... היא גם מתאימה לי איך שהיא, באיזשהו אופן אני גם חיה בשולים איך שהיא, אבל גם אני לא. נכון. אבל את גם חיה בשולם, וזה שאת לא חיה איתה בשולם, כי את גם לא רוצה להיות איתה בשלמה. נכון. נכון. אתם איתה? כן, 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 כן. כולם כמוך, אני דגיד. אנחנו כמוך. נגיד לדוגמה, נגיד שאת גם רוצה מים חמים וגם רוצה מים קרים. אבל את לא יודעת מה את רוצה, אז מביאים לך פושרים. זאת אומרת, למה? כי זה מה שרצית, עשו לך חצי חמים, חצי קרים. את אומרת, כן, אבל רציתי יותר חמים, באמת? נעשה לך רק חמים? לא, אני רוצה גם קרים. רק קרים? לא, באמת? רק... אז מה את רוצה? לא יודעת. אז אם את לא יודעת, אז מה שביאו לך, זה מצוין. אומרת, אני אבל לא יודעת אם אני רוצה את זה. אם את לא יודעת אם את רוצה את זה, גם לא יודעת אם את לא רוצה את זה. כן, זה תמיד יהיה בהשכלה של משהו ש... נכון, נכון, לגמרי גם, שני הצדדים. אבל אין לי פה תשובה, זה ברור לך. אחרי כל זה. מה את מעדיפה? שתהיה לך תשובה או שלא תהיה לך שאלה? מה את מעדיפה? שתהיה לי תשובה. שלא תהיה שאלה. שתהיה לי תשובה. השאלה כבר קיימת, אני לא יכולה למחוק אותה. באמת, אולי אפשר למחוק אותה. אבל הנה, מה שהסברתי לך פה זה גם מוחק את השאלה, זה מראה לך שהשאלה לא קיימת מלכתחילה. אם בן אדם אומר, אני רוצה לדעת איך להשיג משהו מסוים, ואומרים לו, תקשיב, אין לי תשובה לתת לך לזה, אבל נראה לך שאתה לא באמת רוצה להשיג את זה. אני אומר, טוב, תבין שלא נתת לי תשובה. נכון, אבל תבין שגם אין שאלה, כי הסברת לך שאתה לא רוצה להשיג את זה. את מציגה בעיה, ואת אומרת, מה הפתרון? אני מראה לך שאין בעיה, כי את לא באמת רוצה לשנות המציאות. את רק משחקת משחק שאת רוצה לשנות המציאות. את אומרת, אני רוצה שתגיד לי מה הפתרון לאיזה בעיה. אבל אני אומר לך, את לא באמת רוצה לפתור את הבעיה, את רק עושה פה מעמידה פנים. את אומרת, אז מה התשובה? אז איך אני לפתור את הבעיה? אני אומר לך, אני מסביר לך, אין בעיה, כי את לא רוצה באמת לפתור את זה, את סתם משחקת משחק. שזאת הבעיה? אין לא, זאת לא, הבעיה היא שאני מעמידה פנים, כאילו, הבעיה היא ש... אין בעיה, זה מצב, אם תכירי בכך, זה עצמו הפתרון. אם תכירי בכך שאת לא באמת רוצה לפתור את הבעיות שלך, זה הפתרון של הבעיות שלך. אבל אני לא מבינה,
אם תכירי בכך, שאת לא באמת רוצה לפתור את הבעיות שלך, זה הפתרון עצמו של הבעיות שלך. תסביר את זה לא פעם. את לא באמת רוצה לפתור את הבעיות שלך, מה אפשר לעשות? מה, נכרח אותך לפתור אותן? אז, ולמה אתה אומר את זה? לא, אני רוצה לפתור את הבעיות שלך. אבל אני לא רוצה לפתור את הבעיות, כי רוצה להיות במשרד. מה? מאיפה כל השיחה? נשי אמור, מרצון לשחק. באמת, באמת, מה, אם תגידי לא, זה משנה. לא, אבל זה עדיין לא אומר שמה שאתה אומר זה כאילו... לא, זה טוב, אבל את אומרת, אז מאיפה כל השיחה הזאת? מה, לא יכול להיות שאת סתם שחקנית? לא, אני שחקנית. כולנו, מי זה כאן? מדברים עלייך. מדברים עלייך, אה. לא, לא, עכשיו רצינות. זה שאת רוצה את הרצונות... לא, כי הוא אומר לי דברים. אני אשכח שיחה. זה שאת רוצה את הרצונות שלך, זה בעצם מחזק את זה שאת לא רוצה אותם. דיברנו על זה שיר שעבר. מה בן אדם אומר, אני רוצה להיות משהו מסוים. איך אני עושה את זה? אומרים לו, לך תתאמץ. הוא אומר, אבל אני לא רוצה להתאמץ. רגע, אתה רוצה את המטרה הזאת? הוא אומר, כן. אז הנה, תשיג את זה. אומר, לא, אבל אני לא בטוח שאני רוצה את זה. אומרים לו, אוקיי, אז אם אתה לא בטוח שאתה רוצה את זה, אז אל תתאמץ, ולא תשיג את זה. אומר, כן, אז מה הפתרון? אמרו לו, אבל אתה לא באמת רוצה את זה. אני אתן דוגמה. נגיד בן אדם, נגיד שרוצה לרדת במשקל, נניח. אז אומרים לו, אוקיי, אתה רוצה לרדת במשקל, יש פה הליכון, אתה רוצים, תרוץ, אתה בטוח לרדת במשקל. תאכל פחות, תרוץ, אתה בטוח לרדת במשקל. אז הוא אומר, כן, תראה, אבל אין לי כוח, וזה, וזה, אומרים לו, אוקיי, הבנו, אבל אתה רוצה לרדת במשקל? הוא אומר, כן, אבל אז אתה צריך לרוץ. אז הוא אומר, כן, אבל לא בטוח כל כך שאני רוצה, לא יודע אם זה שווה לי עכשיו כל המאמץ בשביל לרדת. למה זה לא משנה את הרצון? הרצון נשאר, הוא רוצה לרדת. אם אתה באמת היית רוצה לרדת במשקל, עניין שלך. אתה בלב שלם רוצה לרדת במשקל. אז אתה רוצה עוד רצונות. אם אתה בלב שלם רוצה לרדת במשקל, הנה רוץ וירדת. לא, אבל זה לא בלב שלם, זה לא הכי חשוב לי בחיים. אוקיי, אם זה לא הכי חשוב לך בחיים, אז תקבל את זה שאתה לא כזה. בעינם יש לו מטרה שהוא מנסה להשיג, ואומר, למה אני לא משיג אותה? אומרים לו, אוקיי, אם אתה רוצה להשיג אותה, תעשה 1, 2, 3 ותראה שתשיג אותה. אין משהו שאי אפשר לעשות כדי להשיג אותו. כל דבר, אם אתה תרצה יותר, אתה תמצא דרכים להשיג אותו. כל דבר, גם לעבור דרך הקיר. אבל לא משנה מה, אתה תמצא את הדרך. לא במטאפורה, במציאות. אז אומרים לו, אוקיי, אז תעשה. אומר, לא, אבל לא יודע אם אני באמת רוצה את זה. אוקיי, אם אתה מבין שאתה לא באמת רוצה את זה, אז גם אין שאלה למה אין לך את זה, כי אתה לא באמת רוצה את זה. אבל אני עצם זה שבן אדם מבין שהוא לא באמת רוצה את מה שהוא אומר שהוא רוצה ואין לו, זה עצמו הפתרון. אתה אומר, אני רוצה ואין לי, רע לי. אומר לו, באמת, זה מה שאתה רוצה? לא, אתה יודע, אני לא בטוח שאני רוצה את זה. אוקיי, אז הנה, זה הפתרון. אוקיי, אבל אני אומר... הפתרון זה להבין שאתה לא באמת בטוח שאתה רוצה את זה. אתה לא באמת בטוח שאתה רוצה את זה. לא בגלל שאין חלק בזה שאתה באמת רוצה. אתה באמת רוצה לרזות, ואתה באמת היית רוצה לרדת במשקל. אתה באמת רוצה לרזות, אבל רק בחצי. יפה. למה בחצי? כי אתה מבין את המחיר שצריך לשלם בעד זה, ואז זה לא שאתה לא רוצה לרזות. זה לא נכון, זה לא נכון. למה לא? כשאתה באמת רוצה משהו, אין לזה מחיר. נגיד לדוגמה, אומרים לך, כדי להציל את חייך, את צריכה לתת את כל מה שיש לך וגם את מה שאין לך. נותנת את זה? מה עם המחיר? זה מה יש. מה שאין לי. נגיד, אומרים לך, את גם צריכה לקחת להיכנס למינוס. אוקיי. קח את כל מה שיש וגם את מה שאין, נכון? כי אם לא, אז בכל מקרה זה לא משנה כבר, כאילו. אז למה? כשאתה באמת רוצה משהו, אז לא משנה המחיר. אין דבר כזה, אני באמת רוצה, אבל לא מוכן לשלם את המחיר. כשאתה באמת רוצה, אתה משלם כל מחיר. שהמשמעות שבאמת רוצה זה להיות מוכן לשלם את המחיר. זה מה שאתה אומר. כשאתה באמת רוצה? אין לזה מחיר? אין לזה מחיר. למה? כי את יודעת מה זה באמת רוצה? בלי זה אין לי טעם לחיים. אז מה זה משנה מה המחיר? היה מלך אחד שהלך לצוד. מה הוא הלך לצוד? מי זוכר מה מלך הלך לצוד? אה? צבאים. צבאים. נכון, מלך אחד הלך לצוד צבאים. ואז הוא הלך ביער, ופתאום היה איזה צבי אחד, שאבא לא על הצבי הזה, לצוד לתפוס אותו. וכולם ניסו לצוד את הצבי, והצבי ברח. ואז ניסו לצוד את הצבי, והצבי ברח, והצבי ברח, והצבי ברח, וככה הם כבר קמים ורדפו אחרי הצבי, ונגמר להם המזון. ואז העובדים של המלך אמרו למלך, המשרתים אמרו, אנחנו עכשיו חוזרים הביתה כבר, אין לנו מה לאכול. אמרו, תקשיבו, אני להמון לא חוזר בלי הצבי. אין לי טעם להיות מלך אם אני לא תופס את הצבי הזה, למה? אם הוא לא משיג את הצבי, זה השפלה. אומר, מה, הצבי ניצח אותי? אני לא רוצה, לא רוצה מה שווה לי מלך. מה, הצבי ניצח אותי?
בוא נאמר, אני לא חוזר בלי עצמי. מי שרוצה שחזור, אני לא חוזר בלי עצמי. למה? אין מחיר. אמר, גם אם אני אמות, אני אמות בדרך לשם. למה? זה אני אשיג בכל מקרה. ואם אני אמות, אני אמות. אבל זה אני אשיג בכל מקרה. זה אין אופציה שאני לא אשיג את זה. אין מחיר. מה זה מחיר? מה זה מחיר? מחיר זה מי שלא באמת רוצה, אומרים לו, מה המחיר? אין מה מחיר, תביא, עכשיו תביא, לא יודע מה, קודם כל תביא, אחרי נבדוק מה המחיר. אם את צריכה תרופה מצילת חיים, נגיד, קודם כל שאת מה המחיר, קודם כל תביא. אמרו לך, וזה עלה יקר, בסדר, זה מה יש. קודם כל תביא, לא מעניינתי כלום, לא אכפת לי מה המחיר, לא אכפת לי כלום. אחר כך את מתחרטת, את אומרת, למה לא בדקתי? אבל כשאת באמת רוצה, אין דבר כזה מה המחיר. כשאתה באמת רוצה משהו, לא אכפת לך מה המחיר, כל מחיר, אין משמעות. כי לרצות משהו באמת, זה מקטין לידו את כל שאר הרצונות. כל הרצונות מאבדים את המשמעות שלהם לידו. כשאת באמת אוהבת מישהו, אז את שאר האנשים, את כבר לא יודעת איך קוראים להם אפילו, למה את לא חושבת על מה שאת אוהבת. כשאתה באמת אוהב משהו, אתה לא רואה שום דבר מסביב, אין, לא קיים כלום, רק הדבר הזה. עד כדי כך שאפילו את כבר לא אכפת לך מעצמך מרוב שאתה רוצה את הדבר ההוא, שאפילו מעצמך, את אפילו שכח שאת צריכה לאכול מרוב שחשבת על הבן אמרו על המטרה היא או מה שזה לא יהיה. אז מה המסקנה? מה זה אומר? שאתה לא באמת רוצה את הדבר. אז אם אתה לא באמת רוצה, אז למה אתה מתלונן שאתה אותו? לא שאתה לא באמת, אתה לא רוצה מספיק. זה לא שאני אומר. אוקיי, אתה לא... אתה לא ברצון עד הסוף. זאת אומרת, אני רוצה, אבל לא מספיק. כן. אני מתכוון לומר, אני באמת רוצה, אבל לא באמת לאמיתה. לא. השאלה, מה הגדרה באמת? מה פירוש המילה באמת? תראה, את רוצה שיחטפו אותך דינוזאורים? שואל אותך, את רוצה? יכול להיות מעניין. את רוצה שיחטפו אותך דינוזאורים? עכשיו באים דינוזאורים, אתה אומר להם, תחטפו אותי? נו. את רוצה? לא. אוקיי, אז למה את לא מתגוננת מזה? אז למה את לא מתגוננת מזה? כי זה לא ריאלי. לא ריאלי, אבל זה יכול לקרות? לא. דינוזאורים דווקא? תיאורטית, יכול לקרות שפתאום אפילו דינוזאורים יחטפו אותך? לא. אפילו לא תאורטית? אפילו לא תאורטית. לא יכול להיות שבירו מלחתו מהחלל וזה דינוזאורים, לא ראית בסרט. לא ראית איך הם באו ונחתו ומה עשו? מה אני בא לומר? שבתת מודע שלך, את לא באמת לא רוצה שיחטפו אותך דינוזאורים. כי אם באמת, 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 את אומרת, אני לא רוצה שיחטפו אותי דינוזאורים, היית מתכוננת גם לאופציה שהם יפלשו לכדור הארץ. זה כבר פרנואיד, זה כבר... כשאתה באמת לא רוצה משהו, אתה, אין דבר כזה פרנואיות, אתה תעשה הכל כדי שלא יהיה אופציה שהוא יקרה. זה מהכיוון ההפוך. אם כשאתה רוצה משהו, אתה לא חושב על שום דבר אחר. כשאתה באמת לא רוצה משהו, אתה יש לך את כל הפרנואיות בעולם. אין דבר כזה, אין סיכוי. אין דבר כזה, אין סיכוי. אני צריך 100% להיות בטוח שזה לא יקרה. מבחינתי שגם אלוהים, גם אם הוא ישנה את כדור הארץ, שזה לא יקרה. זה לא יקרה, נקודה. וכשאתה באמת לא רוצה משהו, מסקנה, את גם לא באמת לא רוצה שלא יחטפו אותך דינוזאורים, כי את לא מתכוננת מזה כל היום. זה לא במחשבות שלי. כי את לא באמת לא רוצה את זה. אם זה היה האויב שלך, את באמת לא רוצה את זה, את כל הזמן התחושבת איך אני מגנה על עצמי לדינוזאורים. נכון. כמו מישהו שמפחד. מה זה מראה? שאת לא באמת לא רוצה את זה, ולכן אם זה יקרה, אז אומר שאת גם כן רוצה את זה. מה זה מראה? זה מראה שטוב לי ככה, כמו שאני. זה מה שזה מראה. אבל זה לא נכון. מה לא נכון? זה נכון, זה לא נכון, זה מה שאני אומרת כל הזמן. יש בי גם את זה וגם את זה, יש בי רצון מאוד גדול, ויש בי ספק מאוד גדול שאני לא... אני אגיד לך, אני יכולה לקחת את זה לעוד מקום? אולי זה לא ספק, אולי פשוט יש לך שני רצונות וזהו. קחי את זה לעוד מקום, נו. מה המקום הבא? אני רציתי ב-20 אלף כבר שנייה. כן, אני מנסה שזה לא יהיה אישי, אני מנסה לסיים את זה. זה קרה נעימה. לא, כי זה בגלל שזה עליי. בגלל שמה? שזה ממש עליי. אל תגידי לו מה נושא, הוא יגידו כבר ממנו. כשאתה רוצה משהו, נגיד, נגיד, כן? אני רוצה משהו. נגיד, אני רוצה אותו עד הסוף. נגיד. אין דבר כזה, רוצה עד הסוף יש לך אותו. היא היה לי, נכון. רציתי עד הסוף. לא לך אותו.
נכון. תיק צילום ב-40,000 שקל, לא ידעתי מאיפה פתאום היה לי. נכון. שעות הייתי יושבת מול האינטרנט, מול המחשב, וחולמת על הלטשות, חולמת על המצלמה, חולמת על זה. פתאום היה לי. יודעת בדיוק מה זה. זו דוגמה אחת. יודעת בדיוק מה זה להיות ברצון, עד הסוף, לחלום אותו, לנשום אותו, לרצות אותו. נניח. נניח. למה נניח? כי כשבאמת רוצים את זה, גם לא צריך לחפש באינטרנט. זה חוסר לך גם את החיפוש. למה? זה לכן לך את הרצון. לא, אם באמת היית רוצה, אז יש לך את זה אוטומטית. את לא צריכה אפילו לחפש באינטרנט. כי לא היה לך את זה בשנייה שהיית רוצה, מקיבל את זה. אז אני אגיד עם חנייה. כי אסביר לך משהו פשוט. אם את באמת רוצה משהו, את לא צריכה לעשות שום דבר כדי להשיג אותו. יכולה לראות את עצמך בלי זה. איך אתה בכלל, כאילו, רצון זה משהו שהוא לא אינסטינקטיבי, הוא מתפתח. אני מסכים איתך. אני רק אמרתי שכשאתה באמת רוצה את הדבר, יש לך אותו. זה מה שאמרתי. אני מסכים איתך שזה מתפתח, רק אמרתי שכשאתה באמת תרצה את זה... צריך להזין אותו גם. אני מסכים איתך, אבל אחרי שאתה רוצה אותו, אתה כבר לא צריך לעשות שום דבר כדי להשיג אותו, כי יש לך אותו בטוח. נכון, צריך להזין את הרצון, אבל ברגע שתשיג את הרצון, אתה כבר לא צריך לעשות שום דבר מעבר. לא עשית שום דבר. בסדר, רק חידדתי את זה. אוקיי, תמשיכי. אני חייבתי להסתכל באינטרנט, זה להזין אותו. אוקיי, סבבה, אוקיי. אז מה רצית לומר? כשאתה באמת רוצה משהו, אתה משיג אותו, אז? וכשאתה לא באמת רוצה משהו, אז אתה סובל מזה שאין לך אותו. ואתה עדיין רוצה אותו. כן, כן. אבל לא מספיק. כן. אבל אתה לא באמת רוצה אותו. כן. אם היית באמת רוצה אותו, היית משיג אותו. אז על מי אתה מתלונן? את באה למישהו, את אומרת לו, תעשה לי עבודה כזאת וכזאת, הוא עושה, את אומרת לו, מה התקציב, הוא שואל אותך מה התקציב, ואת אומרת לו, זה התקציב. הוא עושה לך בתקציב הזה, ואז הוא אומר לו, למה לא עשית לי את זה יותר? גם. הוא אומר לך, כי זה עולה יותר יקר, אבל את לא רוצה שזה יהיה יותר יקר. אומרת לו, אבל, אוקיי, רגע, אבל למה זה לא, אבל למה הוא אומר לך, אבל זה יותר יקר, את לא רוצה יותר יקר, תחליטי. את כאילו מקבלת את מה שאת רוצה, ואת מתלוננת, למה את לא מקבלת משהו אחר? הוא אומר לך, מה, את באמת רוצה אחרת? אז תוסיפי לו 10,000. לא, אבל לא כל כך זה, זה לא זה. אז מה, אז מה את רוצה, כאילו? הביאו לך את מה שאת רוצה, מה את רוצה? את מקבלת בדיוק את מה שאת רוצה, ואת מתלוננת למה זה לא מה שאת רוצה. נו, איך אפשר לעבוד עם מישהו כמוך? החוכמה היא, זה שבן אדם יצליח לראות שהוא מקבל את מה שהוא רוצה, זאת החוכמה. שבן אדם יראה שכל מה שהוא מקבל זה מה שהוא רוצה. אבל שוב, הרצון אתה נגדל כבר? מה? הרצון גודל לי אם אתה מבין את זה? לא, אתה שלם עם הרצון. כן, אבל אם דוגמה, אני רוצה להגיע להערה, ואז אני מבין שאתה לא באמת רוצה. מספיק. כן. זה אומר שהגעת להערה. אז זהו, את זה אני לא מבין. איך זה אומר שהגעתי להערה כשאני מבין? כשתגיע להערה, אתה תפסיק לרצות להגיע להערה, נכון? כן. מה זה להגיע להערה? להיות שלם עם המציאות. אם אתה תבין שאתה לא באמת רוצה, ותבין את זה באמת, אז כבר הבנת שיש לך את מה שאתה רוצה, אז כבר הגעת לזה. עוד פעם, אם תבין... לא חשבתי שיש משהו בעתיד. אין בעתיד. אלא מה הבעיה? שאתה גם לא באמת מבין בלב שלם שאתה רוצה את זה. אבל כן, אני לא בטוח שאני רוצה את זה. אז אומרים לך, בוא תבדוק מה אתה באמת רוצה. אני עושה כל המאמצים לרצות יותר ויותר, שעד שהרצון יגדל, פה אתה אומר לא, תבין מה אתה רוצה עכשיו. כי אתה רוצה, נכון? אם היית מבין, אם היית בודק מה אני עכשיו רוצה באמת, היית רואה שיש לך בדיוק מה שאתה רוצה. נגיד עכשיו אתה בעבודה, דוגמה, נגיד, ואתה מזיע ואתה מתעייף וזה וזה. אתה אומר, לא רוצה את זה. באמת? בוא נבדוק מה אתה רוצה, בוא ניכנס עמוק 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 עמוק, נראה מה אתה רוצה, תראה שיש לך בדיוק מה שאתה רוצה. תבדוק מה אני רוצה, מה אני באמת רוצה. אתה יודע, מה שזה, מה שאני רוצה. אבל זה כבר לא יודע. אבל אתה לא צריך, מה אכפת לך? יש את מה שאתה רוצה, למה לך לדעת? מה עדיף, לדעת מה אתה רוצה, או לדעת שיש את מה שאתה רוצה? לדעת שיש מה שאתה רוצה. יפה, אז אני אסביר לכם, תבדקי מה את רוצה, תראי שתמיד יש את מה שאת רוצה. מה הבעיה? שהבן אדם לא מפעיל את המוח. כמו טיפה שאומר, אני רוצה את זה ואין לי. באמת, בוא נבדוק אם אתה באמת רוצה את זה. אז אתה לא באמת רוצה את זה, למה אתה מתלונן? סתם אתה מתלונן. סתם להציק. כן, ככה. כמו שלקוח בא אלייך ואומר לך, אני רוצה ככה וככה, טוב, בוא תשלם. לא, צריך לחשוב על זה וזה אוקיי.
אחר הוא בא עוד פעם, אה, מה קורה עם העבודה שהזמנתי? לא הזמנת, לא חתמנו. לא, אבל אמרתי לך שאני רוצה, ואתה סלם על השאלה, בוא תשלם עכשיו. לא, אני אבוא מחר. אני אומר, אתה סתם מציג לי? אתה מבינה? והוא מתלונן, למה הוא לא מקבל את מה שהוא רוצה? כי אתה לא באמת רוצה. איך זה קשור לאיש? אתה לא באמת רוצה, אבל כי... לא קשור. כאילו איך זה, הרי במוח קורה משהו אם אתה תבדוק מה אתה באמת רוצה, אתה תראה שאין הבדל בין יש להן ואז זה לא יכול להיות שאין את משהו, ואז זה לא יכול להיות שמציאות נגד רצונך עוד פעם לא משנה עכשיו לא, זה משנה, זה לא משנה, עזבי אותך מהדברים האלה עכשיו תבדקי מה את רוצה אוקיי תבדקי, אם את מתעקשת אני אקשבי אם באמת היית רוצה לדעת, לא הייתי צריך לתת לך את התשובה לא היית יודעת למה? למה? זאת האמת. אם בן אדם יבדוק מה הוא באמת רוצה, הוא יראה שהוא רוצה את המציאות איך שהיא כרגע. נכון. ואין הבדל בין יש לי לאין לי. כי מה שאתה רוצה, יש. מה עם המחר?